צהריים טובים לך, שר הפנים אריה דרעי. דבר ראשון, מה אתה בעצם, מהי הרפורמה הזאת שאושרה הבוקר בישיבת הממשלה? זה רפורמה לעסקים קטנים שצריכים לקבל רישיון עסק מהעיריות. והיום הבירוקרטיה נוראה, זה לוקח כשנה ויותר לקבל את הרישיון עסק. בלי זה אתה לא יכול לפתוח את העסק. בלי זה אם עשית את העסק, זה עסק לא חוקי. ואנחנו היום הבאנו רפורמה שאומר שתוך 21 יום האדם מגיש תצהיר שהוא שם מצהיר. פקחים יבדקו אותו, הוא מיד מקבל רישיון אוטומטי. כמובן שיבדקו אותו בהמשך, אבל בינתיים הוא יכול לפתוח את העסק אחרי 21 יום, שזה מהפכה אדירה. זה חודשים על גבי חודשים שאנחנו עובדים לתאם עם כל משרדי הממשלה, עם משרד הבריאות ומשרד לביטחון פנים ומשרד הגנת הסביבה ומשרדים אחרים. הצלחנו ברוך השם, עדיין יש לנו עוד עבודה לפנינו עד החקיקה בכנסת, אבל זה כבר בשורה גדולה שהממשלה אישרה את זה היום. זה לפי דעתי ייתן פרנסה ויניע את המשק להרבה מאוד עסקים, וגם אני אומר אנשים במגזר החרדי, שאנחנו יודעים שיש יזמות של אלפים אלפים, עשרות אלפים, שאנשים פותחים עסק קטן, חנות ממתקים, חנות זה, דברים קטנים, כן? והיום הפירוקרטיה הזאת לקבל רישיון עסק ולקבל את הרישיון, שלא יסגרו אותך ושתוכל לעבוד כחוק ולהיות עסק, כל זה לוקח זמן ארוך. זו בשורה בשבילה, יוכלו עכשיו, אנחנו נפרסם כמובן בפרסומים את כל מה שצריך לעשות, ואז אנשים יוכלו לרוץ מהר ולפתוח, וזה ייתן פרנסה וייתן צמיחה, יהיה טוב לכולם, טוב להם וטוב לכל המדינה. אולי הבעיה מתחילה דווקא עוד לפני הרישוי, בזה שעסקים קטנים קורסים מאוד מהר ולא שורדים את החצי שנה הראשונה בכלל? זה גם אחד מהתנאים הללו. מה קורה? העסקים היום, שהקטנים שנפתחים היום, כן? בגלל בעיה של מימון, בגלל בעיות כאלה בירוקרטיות אחרות, הם לא מקבלים את הרישיון עסק, הם התחילו לפתוח והם עובדים. רוב העסקים היום במדינת ישראל, לצערי הרב, עובדים בלי רישיון. ולכן זה קורה מה שקורה. הם מחכים חודש, חודשיים, שלושה, ארבע, רואים שאין להם רישיון, אז לא יכולים לקבל מימון, לא יכולים לקבל דברים אחרים, ואז הם מתמוטטים והולכים. כאן אנחנו נותנים להם ביטחון, הנה, תקבלו רישיון עסק אחרי שלושה שבועות, ותמשיכו, העיקר תמכרו דברים טובים, תעשו עסק טוב. חוק השבת, האם אתה חושב שהפרישה של ליצמן מהממשלה באמת תשנה משהו, או אולי ברכבת לא יעבדו, חוק המרכולים, משהו? בוא נפריד בין אחד מהדברים. הפרישה של הרב ליצמן מהממשלה, זה מין זו רעה של האדמור שלו. יש מי שטוענים שהמועצת לא התכנסה בכלל. הוא חסיד של האדמור שלו, והאדמור שלו נתן לו רעה של להמשיך בקואליציה, להמשיך להיות גם להיות סגן שר. ישראל וליהדות התורה לא היה שר אף פעם כמעט, לכן זאת החלטה או הוראה נקודתית. אנחנו כולנו בקואליציה, והחקיקה הזאת שראית היום, שני החוקים שעברו היום, זה דברים שאנחנו עובדים, שאני עובד עליהם כבר למעלה משנה. זה לקח המון המון זמן, ואני סוף סוף שמח שהיום עברנו את המחסום של הממשלה. מחר נעבור את זה בכנסת, יהיה לא קל. אתה תראה מחר בכנסת, יהיה פסטיבל גדול של יש עתיד ואחרים, אבל אנחנו לא צריכים להמשיך הלאה. גם בממשלה אולי פשוט היה מאבק עם ישראל ביתנו ושרים אחרים, אבל בסוף הממשלה קיבלה את זה ברוב קולות, ומחר זה מחייב את כל חברי הכנסת מהקואליציה. ראש הממשלה הדגיש את זה היום בראשי מפלגות, שכולם מחויבים להצביע בעד החוק, אף אחד לא יכול לעשות דין לעצמו, ואני מקווה שבעזרת השם ככה נוכל באמת, אנחנו הרי לא מתיימרים להכריח אנשים לשמור שבת, אבל אנחנו רוצים לשמור על צביון היהודי של מדינת ישראל, שיהיה בפרהסיה שלה, בפומביות שלה, ישמר השבת.